וזאת תורת המנחה, הקרב אותה פני אהרון לפני אדוני אל פני המזבח, והרים ממנו בקומצו מסולת המנחה ומשבנה ואת כל הלבונה אשר על המנחה, והקטיר המזבח ריח ניחוח. אז קראת לאדוני והנותרת ממנה יאכלו אהרון ובניו מצות תאכל במקום קדוש בחצר אוהל מועד יאכלו לא תאפה חמץ חלקם נתתי אותה מאישי קודש קודשים היא כחטאת וכאשם. כל זכר בבני אהרון יאכלנה חוק עולם לדורותיכם מאישי אדוני כל אשר יגבהם יקדש.